מאיפה אתה מכיר אותו? אני לא. איך אתה לא מכיר אותו? כולם מכירים אותו. איפה אני אמור להכיר אותו? בעיר המזורגגת הזאת כולם מכירים את כולם, לא? זורגגת? איפה אתה חונה? שם, בחניון. וואי, אתה לב. אחותך. מפחיד פה, אה? לא, מפחיד. אני פשוט לא יודע להרפיס, אף פעם הלכתי במקום. ארסים כאילו. חשבתי, אתה לב. קצת מכות זה סקסי. מצטער, אני לא סקסי. בדרך כלל מתחילה עם גברים לא סקסיים בבר? לא. היום החלטתי לנסות משהו חדש. עושה את זה הרבה. את מה? בכלל, מתחילה עם גברים בבר. נראה לך? התחלתי. אתה באמת אף פעם לא מתחיל עם בלת? לא ממש. איך לא? לא יודע, זה מלחיץ. אני תמיד מרגיש כמו אידיוט, אני לא יודע מה להגיד. כאילו, אה, מה המצב? בכלל כל הסיטואציה הזאת של להתחיל ודייטים וכאלה, היא מעצבנת, אתה אף פעם לא אתה. אני מנסה להיות מישהו אחר בשביל לעשות רושם. ואז במקרה הכי טוב, מישהי נדלקת על הרושם שעשית, ואחר כך מגלה שבעצם לא אתה אמיתי. ואז אתה מוצא לעצמך תקוע ברושם שהוא לא אתה. אתה שהוא לא הרושם. ואז מוצא לעצמך חי 5 שנים בזוגיות של 3. אתה, בחורה ורושם. מה אתה עושה אם אתה ממש, ממש נדלק על מישהי? אני מחכה שהיא תתחיל איתי. יצא איתה מהבר.